אנחנו נתחיל את השיעור בדברי הגמרא. המקור שצריכים לתקוע בשופר בראש השונה. זה נראה כזה דבר מוזר. מי לא יודע שצריך לתקוע בראש השונה. אבל זה לא כל כך פשוט. כי בתורה כתוב בחודש השביעי, פה אני קורא פה בצד, שהעתיקו את הפסוק, מפרשס ויקרו, מפרשס אמור, דבר אל בני ישראל בחודש לאמור, בחודש השביעי, באחד לחודש, יהיה לכם שבוסי, זיכרון תרועו מיקרו קודש. אז למעשה מה שכתוב פה, זה זיכרון תרועו. אבל צריך לתקוע בשופר, וזה כתוב בפרשת פנחס, בפרשת של המוסופים, ושם כתוב בחודש השביעי באחד לחודש מיקרו קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא יסעשי, לא יסעשו, יום תרוע יהיה לכם. פה כבר כתוב לא זיכרון תרועו, רק תרועו. זה משהו ששייך גם לקביעות של הראש השונה הבוא עלינו לתועבו, ושרשי מסביר שמה שזיכרון תרועו הולך על שבס, שלא תוקעים בשופר, ויום תרועו הולך על כששרשון אחד וחול, אבל כמובן שזה מסתום אסמכתה, כיוון שהסיבה למה לא תוקעים בראש השונה שכל יש בשבס בגבולין, זה גזרס חזל. אבל לענייננו, המקור של תקיע שופר בתורה, אז יש פה מקור שצריך לתקוע בשופר, לתקוע, או יותר נכון, להוריע בראש השונה. בחודש השביעי, בערך לחודש. אבל אנחנו לא יודעים עם מה מריעים, עם איזה כלי עושים את התרוע הזה. וגם כתוב תרוע, לא כתוב תקיע, וגם לא כתוב כמה תרוע יש, וכמה תקיע יש צריך לתקוע, וכל זה כתוב בברייסה פה בגמרא. כי תרועה יכול להיות גם בחצוי צ'רויס. הכל פנים, תונו רבונו, כן? זה בראש השונה, דף למד ג' עומד בייז, אומרת הגמורה, תונו רבונו, הגמורה מביאה ברייסה, שבברייסה הזאת הגמורה מסבירה איך לומדים את כל העניין, המצווה שתקיע שופר, איך לומדים מן התורה, איך לקיים אותו. תונו רבונו מניין שבשופר. אומר רשי, לא, פה אין רשי, אבל מה הסיבה, מה ומין שלא יהיה שופר? כיוון שכפי שאנחנו אפילו אומרים, מזכירים את זה בתפילה של ראש השונה, כתוב גם הותקעתם בחצוי צ'רויס. ובבית המקדוש יש מצווה לתקוע בחצוי צ'רויס במשך כל יום שתוקים, במוסף, שמקריבים קורבנות, זה אריכות בסוף מסכת סוכה, איך שתוקים בחצוי צ'רויס. וכשכתוב לתקוע או תרועו, בראש השונה, כפי שראינו עכשיו מקודם את הפסוק, שכתוב שצריך לעשות תרועה בשויפו, לעשות תרועה, אז שאלת הגמורה מניין שבשויפו. אז זה דבר ראשון שצריך לדעת, שהמצווה בראש השונה זה לתקוע דווקא בשופר. תלמוד לא אמר, והעברתו שויפו תרועה. איפה הפסוק הזה של והעברתו שויפו תרועה? זה בתחילת פרשס בהר. תחילת פרשס בהר כשמבואר על המצווה של יויבל, ויויבל יש מצווה
לתקוע בשופר, מתי? ביום הכיפורים, כפי שהפסוק פה למטה זה פסוק גם כן בתחילת פרשת בהר, ועבר אותו שויף אותרוע בחודש השביעי, באוסר לחודש, ביום הכיפורים, תעבירו שויף אור בכל ארציכם. פה כתוב, פעמיים בפסוק הזה נזכר, שצריך לתקוע בשופר, בכל ארציכם, מתי? באוסר לחודש ביום הכיפורים, בשנת החמישים, שזה שנת היום. אז אם ככה, מה קשור פה ראש השונה? הרי הברייתא הזאת שואלת, מאיפה לומדים שבראש השונה צריך לתקוע בשופר, פה לומדים את השופר, אין לי אלא ביום בראש השונה מנין, תלמוד לא אמר בחודש השביעי. כתוב בפסוק, כפי שראינו מקודם ועברתם, שויפור תרוע בחודש השביעי. אבל בחודש השביעי זה באוסר לחודש. אמר הגמור, כן. ומה תלמוד לא אמר בחודש השביעי? בשביל מה צריך את החודש השביעי? הרי כתוב בפסוק, ועברתם, שויפור תרוע בחודש השביעי, באוסר לחודש ביום הכיפורים. אם היה כותב, ועברתם, שויפור תרוע באוסר לחודש ביום הכיפורים, או ועברת שויפור תרוע ביום הכיפורים, היה מספיק. בשביל מה התורה אמרה בחודש השביעי, ללמדנו שיהיו כל תלמוד לא אמר בחודש השביעי, שיהיו כל תרוע של חודש שביעי, זה וזה. אז פה כתוב שאנחנו לומדים שויפור, מזה שהתורה קורא שויפור, שכותבת שביום כיפר ושל יויבל צריך לתקוע בשויפור דווקא, וכתוב בפסוק חודש השביעי מיותר, שהרי זה שזה יום הכיפורים, אנחנו יודעים, זה כבר כתוב בתורה במקומות אחרים, כמה פעמים שבאוסר לחודש של חודש השביעי זה יום הכיפורים, ואם כתוב שביום הכיפורים יעבירו שויפור, למה היה צריך להוסיף בתורה בחודש השביעי? המאייתור של חודש השביעי מלמדים שכל התקיעות שהתורה מצווה לעשות בחודש השביעי, שהן התקיעה בראש השנה של כל שנה, והתקיעה של יום הכיפורים בשנת היובל, שניהם זה אך ורק בשויפור. זה לימוד אחד, עכשיו אנחנו כבר יודעים שצריך לתקוע דווקא בשויפור. עכשיו הברייתא הולכת להסביר איך תוקעים בשופר, וכמה קולות צריכים לתקוע בשופר, ומה זה תרוע, וכמה תרוע, וכמה תקיעות צריך. הדבר ראשון הולך להגיד שכל תרוע חייב תקיע לפונאו ותקיע לאחריו מן התוירו. איך לומדים את זה? ומיני שפשוט לפונאו, תלמיד לא אמר, ועברתו שויפו תרוע. מאותו פסוק. שכתוב ביום כיפר של יואל. איך כתוב? ועברתו שויפו תרועו. קודם כל יש ועברתו שויפו. ואחר כך יש תרועו. ומסבירים חזר שפשוטו לפונאו זה העברת שופר. ואותו דבר, עוד מעט רש"י יסביר למה העבורה זה תקיעה, לא תרועה. זאת אומרת, יש פה שתי דברים. יש ועברתו שויפו שזה תקיעה, אחר כך כתוב, ועברתו שויפור תרועה, זאת אומרת שאחרי שתוקעים בשויפור בדרך עבורה, שזה תקיעה, קוראים, עושים תרועו, ומיניים שפשוטו לאחרי, ומאיפה יודעים שצריך תקיעה אחרי התרועו, תלמוד לא אמר תעבירו שויפור. כתוב בפסוק, אותו פסוק כתוב, קודם ועברתו שויפור תרועו, אחר כך תעבירו שויפור בכל הארץ. זאת אומרת, יש פה שויפור תרועה, עברתו שויפור, תקיעה, תרועו, זה תרועה, תעבירו שויפור, זה התקיעה של האחריו. תלמוד לא אמר, תעבירו שויפור. וזה הרש"י נתפס בדף, בעמוד השני, במעלה, שאין תלמוד לא אמר בחודש השביעי, זה הרש"י שהזכרנו, זה היה בעמוד השני, והכל סבלום וכמה מקויים איזה יום הכיפורים בחודש השני, ואוכל יום כיפור קצין. ועברתו פשוטו משמע עבור אז כל איכות.
פשוטו זה נקרא העברה, מעבירים מצד לצד, כמו גשר. הקול של התקיעה זה קול ששווה בכל משך הקול, הוא קול ישר. הוא מתחיל ונגמר באותו מקום, מצד לצד. לכן זה נקרא והעברתו. זה מה שרש"י אומר. משמע העבור אז קול אחד. הוא לא משתנה, הקול הזה. אחר כך, וזה התקיעה לפונה, כי זה כתוב לפני התרועה. ביום הכיפורים תעבירו, הרי העבור התחילו וסויף, ותרו אקסי ובינתיים, אז מזה אנחנו לומדים שצריך תקיעה לפונאו ותקיעה לאחריו. אז אנחנו כבר למדנו כעת, מה למדנו עד עכשיו? שיש מצווה מן התורה לתקוע תקיעה, תרועה, תקיעה, בראש השנה של כל שנה, וביום הכיפורים של שנת היובל. ממשיך הגמורה, הברייסה, ואין לי אלא ביובל בראש השונה מניים, שוב כתוב תלמוד לוימה בחודש השביעי, שאין תלמוד לוימה בחודש השביעי, ומה תלמוד לוימה בחודש השביעי, שהיא כל תרועה של חודש השביעי זה כזה, עד כאן שצריך תקיעה, תרועה, תקיעה, גם בראש השונה וגם ביום כיפור של יובל. עכשיו זה לא מספיק. חז"ל מלמדים אותנו שלא מספיק שתוקים רק תקיעה, תרועה, תקיעה פעם אחת, צריך שלוש פעמים תקיעה, תרועה, תקיעה. זה הכל מן התורה. מניין לשלוש של שלוש שלוש. מאיפה יודעים שאת השלוש קולות, שזה, איך הוא נקרא ברש"י, מניין דענך פשוט לפונה ולאחרי ותרועה באמצע הבדין את לא עושה זימן. תלמוד לא אמר, אומר הגמורה, ועברתו שויפו תרועו, שבוסוין זיכרוין תרועו, יוים תרועה יהיה לכם. ועברתו שויפו תרועו, זה הפסוק של יוים הכיפורים ושל יויבו. שבוסוין זיכרוין תרועה, זה הפסוק של דבר, של פסוק של פרשס אמור, דבר בני ישראל אלינו בחודש שביעי בערך לחודש יהיה לכם, שבוסוין זיכרוין תרועה. נזכר עוד פעם שצריך לעשות תרועה. ותרועה כפי שלמדנו, תרועה זה תקיעה לפונאו, תקיעה לאחריו. ובחודש השביעי בערך לחודש מקו קודש יהיה לכם כל מלך צבוי דלוי צעשו יום תרועו, יהיה לכם שבפרשת פינחות, אז יש לנו את התרועה השלישי, וגם כן כל תרועה יש לו תקיעה לפונאו ותקיעה לאחריו. ומניין ליצנס אמרו שזה בו זה, הרי השלושה פסוקים, אחד הוא ביום כיפר ושניים הם בראש השנה של כל שנה, אז מניין ליצנס אמרו שזה בו זה ושזה בו זה, תלמוד לא אמר, אז פה יש לנו חידוש, שבי שבי לגזיר השוב, התורה למדה, הלוכן למוישה, גזיר השוב זה אחד מהיוד ג' מידה שהתורה נדרשת בהם, שאין עוד אמלוי מגזיר שוב אלא מרבוי סוב, זאת אומרת, קיבלנו איש מפי איש משה רבנו את העניין שיש פה גזיר שוב של שבי שבי, וממילא לומדים שגם בראש השונה של כל שנה, וגם ביום כיפר של שנת היובל, חייבים לתקוע שלוש תרועס, וכל תרועה הרי צריך תקיעה לפונאו, תקיעה לאחריו, אז ביחד יש לנו תשע קולות שצריך לשמוע כל שנה בראש השונה מן התוירה. אוקיי, צעד, שולש הם תשע, תשע, אז זה השיעור, זה החויבו מן התוירה, לתקוע שלוש תרועות, וכל תרועה יש לה פשוטה לפונאו או פשוטה לאחריו. המעניין הוא שרש"י מיד כשהוא אומר את השלוש פעמים תקיעס, אז רש"י מיד אומר שהשלוש האלו הן, כמו שאתם רואים פה, תלוסי זימנה, למלכי אס חודה, לזכרוי אס חודה ולשויפר אס חודה. שהשלוש תקיעס האלו קשורים עם מלכי זכרוי אס ושויפר אס, כפי שנראה בהמשך, במשלים הבאים, אם, האם מלכי זכרוי אס ושויפר אס זה גם כן חיוב מן התורה? התורה מחייבת לתקוע שלוש פעמים. רש"י מקשר את זה מיד למלכי זכרוני שויפרס, יש פה איזו משמעות מרש"י, זה כאילו שהמלכי זכרוני שויפרס זה מהתורה.
על זה נדבר בהמשך, שלהלכה ודאי לא נפסק ככה, אבל יש שיטות מראשונים כאלו, אבל זה לא, לא כעת. אז יש לנו שלוש פעמים תקיעה תרועה תקיעה. זאת אומרת, אנחנו תוקעים לפועל מיד אחרי הברוכה, אשר קידשנו במצווה זה וציוונו לשמוע הכל שויפור, אנחנו תוקעים שלוש פעמים, שלוש פעמים בעצם, זאת אומרת שלוש סדרים, אבל אנחנו לא תוקעים, וכי זה אנחנו יודעים שצריך לתקוע שלוש פעמים, תקיע, תרוע, תקיע. אז מאיפה השלוש נהיה שלוש כפול שלוש כפול שלוש? זה סיפור אחר. במשנה היה כתוב סדר תקיעה של שולש שולש שולש, זה כולם מביאים, זה הדין של הדאורייתא. אחר כך אומרת המשנה לגבי השיעור, כמה גודל התרועה, אז המשנה אומרת שלוש יבבות. הגמרא שואלת, התניא, שיעור תרועה כשלוש שבורים. יבבות זה מה שאנחנו קוראים היום תרועה. התרועה שבתורה, כפי שנראה בהמשך, לא ברור איך עושים תרועה. וזה המסקנה של הגמרא שיש פה מחלוקת. התניא דמסליסן סובר שהתרועה של התורה זה כמו שאנחנו עושים תרועה, קולות קצרים, והתנא דברייתא סוברת שהתרועה שבתורה זה שלוש שברים, זאת אומרת שלוש קולות קצת יותר ארוכים מהתרועה. והגמרא אומרת, מאיפה המחלוקת? דקסיב, אובה הבאיה, בובדת פליגה דקסיב, יוים תרועה יהיה לכם. והתרגום של המילה תרועו מתרגמינן יוים יבובו ילכוין. וכסיב, ואם הידה יסדה סיסרו, בעד החלון ישקופו ותיאבב אין סיסרו. אז רואים שיבובו זה בחייה של בן אדם. אז זה מה שאנחנו יודעים בברור, שהתורה אומרת לעשות קול של בכי. אז התרועו זה קול של בכי. התקיע הוא קול פשוט ישר מצד לצד, התרועה, התורה אומרת יבובה, יבובה זה לא שנה קודש כפי שאנחנו רואים, לומדים מהם סיסרו, שזה קול של בכי, קול של בכי יש לו שתי צורות. מר סובר גנוך גונח, ומר סובר ילולה יוליל. גנוך הגונח, זאת רשי. מן דאום השבור עם סובר גנוך הגונח כאודם הגוינח מליבוי כדרך הפועלים שמריש מגניר יפייסיהם. ילו ליוליל, זה שסובר שעושים תרועו, מה שאנחנו קוראים תרועו, כאודם הבויכם מכל קולות קצרים סמוכים זה לזה. אז פה אנחנו רואים שיש מחלויקס איך עושים תרועו. האם תרועו של התורה הכוונה לשבורים שלנו? האם תרועו של התורה הכוונה לתרועו שלנו? למה? כי זה בדרך הבכי של בן אדם, יש דרך שבוכים בצורה כזאת, של גניחות, ויש אנשים שבוכים מצד יללות. אז פה זה מחלוקת בין התנא דברייתא והתנא דמשנה. בהמשך, בדף למד עמוד א', הגמרא מביאה אסקין רבבוהו בקסרי. רבבוהו, שזה דור יותר מאוחר מהתנאים, אז
רב אבור הסכין, זאת אומרת, תקונס חזר, תקיה שלוש השבורים, תרו את תקיה. רב אבור חידש, שלא רק תוקים כמו תנא קמא, או כמו תנא דברייסא, כמו תנא דמישנה או תנא דברייסא, או ששבורים הוא התרועה, או מה שאנחנו קוראים תרועה או התרועה, רב אבור הסכין דבר חדש, שתוקים תקיה, שבורים תרועה ותקיה. זאת אומרת שהוא סובר לכאורה שהתרועה הוא גם שבורים וגם תרועה. אז על זה שואלת הגמרא, מה נפשך? אי אלו ליוליל, להבת תקיה, תרועה תקיה. ואי גנוך הגוניח, להבת תקיה, שלושה שבורים תקיה. שעושה או תקיה שבורים תרועה, תקיה, או שעושה תקיה, תרועה תקיה, מה שאנחנו קוראים תרועה. אז אומרת הגמרא, מספק אלי גנוך הגוניח, או ילו ליוליל. הוא אומר, יכול להיות שזה שעוזה עוזה, אז אם ככה, שאלת הגמור, אז מה עסקים לו רב אבירה, ודיל מיולולה, ו... זאת אומרת, מה הוא אומר? הוא, יש לו ספק, אם זה גינוך הגונח, או יולולה יוליל, אז לכן הוא עשה שיעשו תקיה, שבורם תרועה ותקיה. אז אומר רב אבירה, אז זה לא בסדר, למה? כי יכול להיות שזה או ילילה, או תרועה, או גינוכה. ומה קורה? הרי למדנו מקודם שצריך לתקוע תקיה, תרועה, ואחר כך תקיה. הם לומדים את זה מפסוק, ועברת שויפו, תרועו, ואחר כך כתוב, תעבירו שויפו. ואם אתה עושה, אם השבורים הוא לא התרועה של התורה, אז זאת אומרת שיש לנו תקיה, ובאמצע יש כל אחר. זאת אומרת שהתקיעה הראשונה הוא לא לפני התרועה. ואם אני אוכל שהתרועה של התורה זה השבורים, אז חסר לנו את התרועה, שהתרועה מפריעה בין, כתוב, תביר, אחר כך כתוב, תבירו שויפור, שזה צריך להיות צמוד לתרועה, מאחריו. אז יש לנו הפסק, וגם הפסק שתראו שלושה שבורים בין תרועה לתקיעה דוד עובר את הגמורה, נכון. נכון, לכן דהודו אוב התקיעה, תרועה ותקיעה. מה הסקיף לא רבין לבדיל מגנוכה? גנוכה וכל מה הפסיק תרועה לבין השבורים, אז הסברתם קודם שהתרועה מפסיק בין השבורים לתקיעה דהודו, לתקיעה האחרונה, אז אשר אני אגמור דהוב ודהוב תקיעה, שבורים תקיעה. אז אם ככה אלה רבבוי, מה היה אסקין? אם ככה, מה היה התקנה? אי גנוך הגונח, אם אנחנו אומרים ששבורים זה בסדר, אז כבר עשה את זה, אוהב זה. אי ילולה יוליל, אז הוא עושה תרת. מספקה לדיל מגונח ויוליל, הסופק של הרב אבוי, הוא שאולי התרועה של התוירה, זה גם שבורי וגם תרועה, ביחד. יאוכל לעבד נעמי איבחה, אם ככה שיעשה גם כן תקיעה תרועה, שלושה שבורים ותקיעה, שיעשה גם, לא רק שבורים תרועה, גם תרועה שבורים, דיל מיולל וגונח, ואתה גמור, ככה בן אדם לא בוכה. סתום את מילצה כי מצווה באינש מילצה בראשי גונח ועודר יולל. זה המסקנה של תקונס חזר. מה יוצא לנו מכל זה? יוצא לנו מכל זה שבמסקנה, אז זה הסדר. בתורה כתוב שצריך לתקוע בראש השונה. איך כתוב בתורה שצריך לתקוע בראש השונה? מה בדיוק, איך תוקעים? אז לומדים חזל של ראש השונה ויום כיפר של יוי ולוחים ביחד, ומשם לומדים שצריך לתקוע שלוש פעמים תרועה, ולכל תרועה צריך תקיע לפונה או תקיע לאחריה, אז ביחד יש לנו תקיע, תרועה, תקיע, תקיע, תרועה, תקיע, תקיע, תרועה, תקיע, ביחד תשע קולות. בא רבבו והתקין שכיוון שאנחנו לא יודעים מה זה, יש לנו ספק מה זה תרועה של התורה, ותרועה של התורה זה סוג של בכי, ולכן אנחנו לכל תקיע תרועה, תקיע
עושים 10 קולות, עושים סקיה שוורים טרועת סקיה, סקיה שוורים סקיה, סקיה טרועת סקיה. אז עכשיו יש לנו 10 קולות לכל אחד מהסקיה טרועת סקיה של התורה. ביחד 30 קולות. וזה בפשטס, כפי שכתוב פה, עושים את זה בגלל ספקה, זה אורייסי. אבל, וזה גם כן נושא שצריך יותר לבאר, זה לא כל כך פשוט שהספק הוא ממש ספק. רבי גאון אומר שהספק הוא לא ממש ספק, שבעצם כל קול יוצאים, זה שתקנו חז"ל, זה בגלל שהיו כאלו שיוצאים בדרך כזו, וכאלו שיוצאים בדרך כזו, אף על פי שבתורה כתוב בחייה, ובכל בחייה יוצאים בעצם ממש מן התורה. אבל כיוון שרבבו רצה שיהיה סדר אחד שכל כלל ישראל יזכה באותו סדר, לכן הזכינו 30 קולות. למעשה אבי יוסף מביא שהרמב״ם סובר שזה ספק ממש, סופק דאורייסה, והשלושים קולות הראשונים זה ממש דין דאורייסה, שצריך פשוט לתקוע 30 קולות כדי לצאת את הדאורייסה. אז כפי שאמרנו, אבי יוסף טוען שהרמב״ם סובר שזה ממש סופק דאורייסה, ראשונים אחרים מביאים בשם רבי גאון שזה לא ממש סופק דאורייסה, כי מדאורייסה אפשר באמת לסמוך על אחד מהשלוש דרכים של הבחייה. על כל פנים, זה נוגע אחר כך לכמה דינים, בינתיים נשאיר את זה ככה ונראה מה האלטר רבי אומר בשולחנו ערוך, איך הוא מסכם את מה שאמרנו כעת, מה שלמדנו כעת. תוף קוף צדיק. אור החיים סיום עם תוף קוף צדיק, האלטר רבי מסכם את כל מה שלמדנו עכשיו בגמור. כמה עוד קייס חייב אדום לשמוע בראש השונה? 9. תרת, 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 זה מה שכתוב בתורה. תקיע, תרוע, תקיע, תקיע, תרוע, תקיע, תקיע, תרוע, תקיע. לפי ששלוש פעמים בתרועות מנהמה בתורה, שניים בראש השונה ואחד ביום הכיפורים של יובל. אם מפי השמואל לא עומדו שהם למדים זה מזה, ולכך הרי הוא כאילו כל השלוש פעמים תרוע נאמורים וכל אחת מהם. וכל תרוע צריך להיות פשוט לפניהו ופשוט לאחריהו. והם, אני קוראים תקיע סתם, שנאמה ובאחת שלוש בתרועו, משמע שצורך להעביר כל פשוט, ואחר כך תהיה התרועה. דלושנו ועברתו, משמע עבור אז כל פשוט. לאחר התרועה נאמר כתב ירושויפור, משמע שאחר התרועה צורך גם כן להעביר כל פשוט. אז לכן צריך בכם בכל תרועה ותרועה, בן של יובל, בן של ראש השונה, שהם למדים זה מזה, אז צריך בכל, גם בראש השונה וגם ביום הכיפורים של יובל, צריך לזכוע שלוש פעמים תרועה, וכל תרועה יש לה תקיע לפניהו ותקיע לאחריהו, אז ביחד זה תקוע תרועה תקיע, תקיע תרועה תקיע, תקיע תרועה תקיע ותקיע תרועה תקיע. עכשיו הוא מביא את הסיפור עם רבבו, ופה צריך לדייק בלשונו הזהב של האדמו"ר הזקן. תרועה זו אמורה בתואר המתרגמין יבוא וכסיבה על החלון נשקופו ותיאב ובאמציס רמש משה יבוא וככל שעודו משמיע כשהוא בויך הוא מיילד. ויש לי סטאפק. זה מאוד מעניין, שאלת רבי אומר, ויש לי סטאפק. אם נבדוק ונראה, אני אראה פה דבר מאוד מעניין. הלשון של הרמב״ם, שהוא עתק, ואלת רבי העתיק את זה, שהמחבר, הרי בדרך כלל, מעתיק את לשון הרמב״ם, הלשון הוא, תרועה זו הוא אמור הרבה תוירה, נסתפק לנו אם היא הילולה שאנו קוראים תרועה, אם היא מה שאנו קוראים שבורים, לפי חוק כדי לא תסידי סופק, המחבר מעתיק את הרמב״ם, שזה ספק אמיתי, נסתפק לנו. אבל, כפי שהקדמנו מקודם, יש הרבה ראשונים שטוענים בשם רבי גאון, שזה לא סופק ממש דאורייתא, אז אנחנו רואים פה שאלתר רבי באמת שינה את הלשון וכתב, יש להסתפק. זאת אומרת, יכולים להסתפק.
ויש לי סטטק אם יבוא וזו, היא כמו שדרך החולים שמעריכים בגני רויסון, ומשמיעים כל אחר כל ומעריכים בהם קצת, וזה נקרא גונח, או שהיא כמו אודם המיילל ומקוינן, שמשמיע כל הסקצורים, או זכופים זה לא זה, וזה נקרא יוליל, או שהיא כשני, כמו שניהם ביחד, זה אחר זה, הילולו אחר הגניחה, שכן דרך הבויכה, מגנח ואחר כך מיילל. זה מה שיש להסתפק. ולכן, ותיקנו חכומים, אז שוב, אל תראה ואומר, שתיקנו חכומים כדי לוסס ידי כל הספקס. אז הרבה כאילו לא מתערב, הוא לא נכנס למחלוקת הזה, אם זה דוראי, זה דרבונו. אם, זה, אם, אם כל השלושים זה ממש סופק, או שזה רק תיקנו מדי בגלל שאפשר להסתפק. כי בגמורה, בפשטס, הגמורה שלמדנו כעת, כן, מקודם, כתוב בפירוש, ומספקלה, איפה הלשון? מספקלה יגנו חגוניך, אחר כך הוא אומר, עוד פעם, מספקלה, אז מה זה כתוב פה ספק? אבל הראשונים האלו שסוברים, שזה לא ספק אמיתי, חייבים ללמוד, ככה ראיתי בכמה ספרים, שהפירוש הוא מספקה להכוונה אפשר להסתפק. זאת אומרת, הוא רצה לפתור שלאנשים אחרים לא יהיה ספק. ולכן זה, הכל תמון במילים שאלתר רבי אומר, ויש להסתפק, השינוי לשון, שהמחבר והרמב״ם אומרים, שהרמב״ם עוד יותר מעריך, אומר שמרוב הצורס וכולו, ורוב הגולוס והצורס נסתפקו. אבל אלתר רבי, כדי לא להיכנס למחלוקת הזאת ולהשאיר אותו ככה, אז אלתר רבי אומר, ויש להסתפק. ועל זה אומר, ותיקנו חכמים כדי לוצץ ידי כל הספקת, זאת אומרת, כל הספקת שאפשר להסתפק. לכן תקנו לקרוא את השרת ג' פעמים, שמו, אטרואו, יגניחה ויילולו ביחד, ואחר כך תשת ג' פעמים, שמו, אטרואו, יגניחה לבד, ואויו היילולו, זה הפסק בין אטרואו להתקיע של האחריו, והתוירו אומר פשוטו לאחריו, ולא יהיה הפסק לשויפו, שאינו פשוט בנסיים, ואחר כך תרת ג' פעמים, שמו, אטרואו, יילולו לבד, ואויו, יגניחה, הגניחה שבסדר תשרת, הפסק בין תרועה לתקיעה של הפונר. אז למסקנה, לסיכום, השלושים קולות הראשונים שאנחנו תוקעים בשופר בראש השונה, הם הקיום של המצווה ססי מדאורייסה, לזכוע שלוש פעמים, תקיעה, תרועה, תקיעה, רק מה האופן, איך שמקיימים את זה, האם זה, אם זה כפי השיטות שזה ממש מצד ספק הדאורייסה, אם בני השיטות שחזל רבבו הוא תיקן את הדרך לקיים את המצווה מדאורייסה באופן כזה, אבל הם התקיעות חיוביות מן התורה לכל יהודי ויהודי שישמע את השלושים קולות האלו מיד, שאנחנו תוקעים מיד אחרי קריאת, זאת אומרת לפני מוסף, לפני שנעמדים להתפלל מוסף, אז תוקעים את התפילות האלו. וזה גם יוחיד, כל אחד מישראל חייב, כל זוכר כמובן, כי זה מצוות עשר של זמן ועומר, יש לו חיוב לשמוע את הקולות האלו, את השלושים קולות האלו. אז אנחנו, יש לנו שלושים קולות. אחר כך יש לנו מצווה מדרבונו, שזה אלתר רבי אומר בסימן טוב קוף צדיק בייס. המצווה מדרבונן הוא, כשמתפללים תפילת מוסף בציבור. כשמתפללים בציבור יש מצווה מדרבונן, תיקנו חכומים. לתקויה תרת למלכיאס, תרת לזיכרוינוס ותרת לשויפרוס. מה זאת אומרת? מה שראינו ברשי. מה שראינו ברשי שהתקיוס
שכתוב בתורה שצריך לתקוע שלוש פעמים תקיעה, תרועה, תקיעה, ושאנחנו, ושרבבו התקין, שכל פעם אחת תקיעה, תרועה, תקיעה, צריכים לעשות אותו בדרך של תקיעה שבורים תרועה, תקיעה, תקיעה שבורים תקיעה, ותקיעה תרועה, תקיעה, כל זה צריך לעשות פעם אחת למלכיאס, פעם אחת לזיכרוינס, ופעם אחת לשויפרס. זה תקונס חזר. ככה אומר פה, תקנו חכומים. כן? ופה הוא מוסיף, ועכשיו, הוא אומר פה, ותקיעס אלו נקרואים, תקיעס מאומן. כן? ועכשיו שתקנו לנו חכומים, לא עושה סמידי כל הספק, ושיש את תפת בתרועה, אז צריך באמת, אין שום טוב קופצדיק, מה שלמדנו עכשיו מקודם, או אם הרוי, לזכו יד תשרת, תשעת תרת, למלכיאס, וכן לזיכרוינס, וכן לשויפרס, כדי לוסס מכל הספקי של תרועה, כן. את ההמשך, אנחנו עוד מעט נדבר. זאת אומרת, על פי הדין, יש לנו את ה-30 תקיעס שתוקים, כדי לוסס ידי חויבה, שזה המצווה מדאורייתא. אפילו אם קיימנו את זה, עדיין יש חויבה מדברי חז"ל, חז"ל תקנו לתקוע על סדר הברוכס. אפי פשטס, אומר פה אלתר רבי, מהראוי לתקוע תשרת תשעת תרת למלכיאס, תשרת תשעת תרת לשויפרס, ותשרת תשעת תרת לשויפרס. אז יש לנו עוד 30 קולות. רק מה? פה מובאים בפוסקים מנהגים שונים, והטעמים למה נוהגים אחרת, היו מנהגים שתקעו תשרת למלכיאס, תשרת לחויינס, ותרת לשויפרס, או תשרת שלוש פעמים למלכיאס, לחויינס, לשויפרס, תשרת, תשרת, תשרת. זה מנהגים שזה מבואר פה בסעיף ג' באריכות ובסעיף ד'. והמסקנה, ויש נוהגים, המסקנה בסעיפי, יש נוהגים לתקוע את תשרת תשעת למלכיאס, וכן לזיכרוינס, וכן לשויפרס, ומנהג זה הוא המובחר שבמנהוגים. אז יש לנו, אז עכשיו יש לנו 30 קולות בתקיעה שתוקעים מיד אחרי, לפני מוסף, יש לנו 30 קולות שתוקעים באויך ה-18, בחזור של השעץ, בציבור, אז זה ה-60 קולות שאנחנו נוהגים. בפועל אנחנו נוהגים כמו המנהג הזה, ויש נוהגים לתקוע תשרת תשעת למלכיאס, וכן לזיכרוינס, וזה לשויפרס, עם מנהג זה ומנהג מן המובחר של המנהוגים. אבל זה רק בציבור. ביוחיד, מה הדין ביוחיד? האם יש עניין ביוחיד לתקוע את ה-30 קולות האלה ב-18? אומר אלתר רבי, המספלל מוצב ביוחיד, אין מפסיק כדי לתקוע סדר הברוכס. ואפילו יש לו מי שתקע לו, אין מפסיק לשומו. למה? לא בגלל שמפחדים משהו, שהוא יתבלבל, כפי שעוד מעט נראה, שלכן יש, לכן המנהג של העולם, אשכנז בפרט, היה לא לתקוע בפילה בלחש, כי שם יש חשש שאולי הוא יתבלבל. לא. הסיבה שיוחיד לא צריך לשמוע את ה-30 קולות של תפילה, שלא יתקנו אלו בציבור. אין בכלל חיוב ליוחיד לשמוע את ה-60 קולות האלו שנתקן, או ה-30 קולות האלו, זה לא 60, זה בעצם 30 קולות האלו, שנתקן לתקוע על סדר הברוכס בזמן שמתפללים חזור ששעת בציבור. או מכל מוקם, התקיעה שחייב לשמוע מן התוארה, דיינו תשרת ג' פעמים, תשרת ג' פעמים, תרת ג' פעמים, אז פה אל תראה וממש אומר ככה, זה נקרא התקיעה שחייב מן התוארה,
אי הוא אמר, שהוא אמר יש להסתפק וכזה, אבל זה נקרא התקיעס מן התוארה, כי הדרך לקיים את המצו מן התוארה, זה לתקוע כמו שהתקין רבבו, כמו שתקנו חזל. זה תשרת גימל פעמים, תשרת גימל פעמים, תשרת גימל פעמים, תויב שאיש מהויסם כל תפילה סמוסוב, זה בגלל שהתפילה תהיה יותר מקובלת אחרי התקיעס. פה אנחנו רואים שוב פעם, אל תראה במקדים למה לא מברכים על המצווה של תקיעס דמאומר. אבל, אז יש סיבה, אנחנו נלמד את זה מאוחר יותר. אבל גם פה אומר אל תראה, ואף על פי שתקיעס מאומד המצווה מדברי סופרים. אף על פי כן, אין מבורכים עליהם. כמו שהם מבורכים על כל מצווה מדברי סופרים, לפי שנפתורים בברוכה שבירכות תקיעס מיושב. על כל פעם, מה רואים פה? יש לנו מצווה בדאורייתא, כמי שאמר מקודם פרק בסעיף זין. כל המקום, התקיעס שחייב לשמוע מן התוארה, שזה 30 קולות הראשונים, ויש לנו תקיעס מאומד, שזה מצווה מדברי סופרים, שזה התקיעס של חזור הששץ. מה עם התקיעס בלחש? בשולחן ערוך נפסק שלא עושים תקיעס בלחש. נוסיף א', אומר ככה, לפי שבתפילה סמוסה בלחש כל אחד ואחד מתפלל לעצמוי, ואין אחד מסיים דרכויסטו ובשור של חבר ומסיים, לפי כך אין תוקים בתפילה זו כמו שאין תוקים ביוחי, כמו שמסבר, אלא ממתינים מלזכוי עד שיחזור השעת את התפילה. ויש מקום שנוהגים לזכוי הרבה ספעמים, אחת בתפילה סלחש ואחת בחזור השעת, אבל במוקם שאין מינג אין לי נקיים לכתחילה. מה שאנחנו כן נוהגים לזכוע בלחש, זה בגלל שקודם כל כתוב באורוך, זה המקום הראשון שכתוב שהמנהג הוא לזכוע 100 קולות. זה 30 קולות של אחרי, של, של אחרי הברכה, עוד 30 קולות של התפילה בלחש, ועוד 30 קולות של התפילה בחזור הששץ. אז כפי שאמרנו כעת, התפילה, התקיעה אחרי הברכה זה תקיעס מן התוארה, התקיעס בחזור הששץ זה מצווה מדברי סופרים, התקיעס בלחש זה סוג של מינג. המינג שמוזכר בראשונה מוזכר באורוך, שזה על שם העניין של מאה קוילה של פי איוס אם סיסרה, ואחר כך המנהג של חסידים לקבוע ולתקוע גם כן כפי המנהג הזה, ויש מקוימס, כיוון שעל פי כוונס האריזל יש את העניין הזה של לתקוע מאה קולות. אז כפי שסיכמנו עד עכשיו, אז יש לנו תקיעס מן התוארה, ושגם שם יש לנו שתי שיטות, האם זה ממש מצד ספק דאורייתא לחומרא, זה ממש ספק אמיתי, או שזה תקנת חז"ל שכך לקיים את המצווה מן התוארה, יש את ה-30 תקיעס שתוקעים בחזור הששת, שזה מצווה מדרבנן, ויש את התקיעס, וזה רק בציבור, ויש את התקיעס שנוהגים שגם בתפילה ולחש שבציבור, גם כן נוהגים עוד 30 קולות, אז אנחנו עכשיו ב-90 קולות. מאיפה המקור של הקולות הנוספים? כן? פה בהמשך הכל אנחנו נגיע לזה, אבל זה הכל, מה השיעור היום זה הקדמה לכל המושג, לכל המצווה של תקיע שויפו. פה בעריכות יש כמה וכמה פעמים שאלתר רבי מזכיר את זה, שזה מצווה, זה המצווה דאורייתא, זה מצווה מדרבנן. עכשיו בתוף קוף צדיק ווב. יש מקוימס שנוהגים, נוהגים שלאחר התפילה מרים, תרועה גדולה בלא התקיעה. ככה היה מנהג כזה. מנהג שכתוב בכמה ראשונים כדי להרבה וססותו. זה בנוי, הראשונים בונים את זה על, על הגמורה, לא ניכנס עכשיו לאיפה בדיוק לומדים את זה. הרעיון הוא שלא יקעת רגע אחר התפילה שאולך ואוכל ושויסי בשמחם, לא ימושני וראי מהם צדים. יש מקוימס שלא זה המנהג. המנהג הוא לחזור ולזכויה 30 קולות. לפי שחוי ששין שם ומקצת הציבור,
לשומו כל הסקיוס כאויגן, וייצו בשמיעס סקיוס אלו. ויש נויגים לסקוי המאו קוילוס, זאת אומרת, המנהג הזה, לכאורה, לא קשור למנהג של מאה קוילוס. יש נויגים לסקוי המאו קוילוס, כפי שהסגרנו מקודם, שזה כתוב באורך. כן, אומרים פה גם שזה אורך. דהיינו שטויקים אחר הצפיל אל האשלי מי הקוילס עם התקיע של מיושב ושל מאומן. זה, מה זה, איפה זה התקיעות האלו? זה 10 קולות, ותוקעים את זה לפני תסקבל. כי תסקבל אומרים, כמו שבאמצע הצפילה אומרים, הרסס אפוסינו, ירר, כן? אומרים שבבקשים שקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות ואת התקיעות. אז גם התסקבל מבקשים שיקבל את כל התקיעות, ולכן תוקעים את העשר קולות האלו, עוד פעם תשרת, תשעת הרב, כדי להשלים את המאה הקולות, לפני שאנחנו אומרים תסקבל ומבקשים שקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו. אז וככה אנחנו נוהגים, כי יש לזה כוונת האריז"ל, ושזה סדר מיוחד של מאיו קוילוס, כפי שמוסבר באריכות, בקבולת, בחסידס, את המספר הזה של 100, שהמספר הזה של 100 יש זה מספר מיוחד, מספר של גבוה, כדי להשלים את העניין של 100 קוילס. פה בשולחן ערוך, כפי שאנחנו רואים פה בשולחן ערוך, יוצא, שזה שתי מקומות נפרדים, שתי סוגי מנהגים. כפי שהמקור הוא זה, בגמורה כתוב שבוסיקין מובא בחזל, שבוסיקין היו תוקים בנוסף לתקיעות שתוקים שתוקים במשך התקיעות של החיוב, שזה התקיעות של מיושב והתקיעות של מאומה, תוקים כדי להשתות עוד תקיעות. אז על זה יש ראשונים שאומרים שזה המנהג של המרין תרוע גדולה ולא התקיע, יש כאלה שאומרים שחוזרים לסקוע 30 קולות אחרי התפילה, ויש אומרים שזה המאה, העשר קולות שמשלימים את המאה. לפועל, המנהג שלנו, המנהג על פי אריז"ל, שכל הנוהגים על פי אריז"ל, ככה נוהגים שתוקים מאה קולות עד לקדיש, זאת אומרת, לפני תסקבל, תוקים מ-10 קולות, כדי שיהיה לנו 100 קולות. אז יוצא לנו שיש את ה-30 קולות דאורייסה, 30 קולות מצווה מדרבונון, ומינג שמקיימים גם את המצווה מדרבונון הזה, גם כן ב-18 בלחש, שזה מה שאלתר רבי כותב בסידור, אם תסתכלו על לשון בסידור, ואחר כך הוא אומר פה שזה התקיעס, הוא תוקע, ואחר כך מספר ללימוסה, ופה אלתר רבי מוסיף את הדבר הזה שהמנהג הוא סידר, זה קם על פי אריז"ל, אז תוקים בלחש, תשעת, תשעת הרב, איך עוד מלכת דרך פרנית ושייפרס, ואחר כך הוא לא אומר, הוא אפילו לא מזכיר את התקיע במאומת, כי זה ברור. הוא אומר, ותויקים גם בלחש, אז יש לנו שתי הזה ביחד 60 קולות, וכזה שולם, כזה תסקבלו, תוקים תשרת, תשרת הרב. התרבי לא מזכיר את התקיעות בסידר, הוא לא מזכיר את התקיעות ה-30 קולות, כי זה מנהג נוסף, שנהגו אצלנו, אבל זה לא מנהג שכתוב בסידר. הטעמים למה נוהגים את המנהג הזה של 30 קולות, אפשר לומר שזה קשור עם מה שלמדנו עכשיו, באלתר רבי בסימן טוב קצת גבוה, שהכוונה הוא, כמו שכתוב פה, יש מקום שנוהגים לחזור ולתקוע 30 קולות,
שמו מקצת הסיבו, לא שמו כל הספירס, גורו וקוריגן, או אפשר טעמים אחרים. פה למטה הם הביאו שזה, הרב אומר שזה רמו, הם הביאו שכן מיני חבל. הכל פנים, מה שכתוב פה למטה שהטריס ונשים האחס כתקיס זה מיושב, זה בגלל שאם אנחנו סוברים שהטקיס האלו שמקצת הציבור לא שמעו כל התקיעות כרוי כהוגן, חוששים אולי הטקיס הראשונות הם לא שמעו כהוגן ולא יצאו ידי חוי והסקיע, ולכן זה הסיבה, ייתכן שזה הסיבה להתקיע של שלושים טקיס האחרונות, שזה פשוט בשביל אנשים שאולי לא שמעו את השלושים קולות הראשונים, והנושא הזה שאומר פה נשים האחד ושתי נשים אס, אז נצטרך ללמוד את זה בשיעור הבא בעזרת השם, השיעורים הבאים בעזרת השם, אבל זה הנקוד, זה המכלול שכל הסדר, איך ש... מאיפה נובע כל העניין הזה של המאה קולות, החיוב מדאורייסה של השלושים הראשונות, החיוב מדרבונו של השלושים של חזור סצ'אס, בנוסף לשלושים שבלחש ש... שמכל מי שנוהגו וככה זה על פי קבולה, זה יותר מיני על פי קבולה, והמנהג של המאה קולות, שזה העשר קולות של לפני קדיש תזכבלו, בנוסף למנהג שנוהגים אצלנו, שתוקעים את השופר, השלושים קולות האחרונים, בפשט שזה מצד הטעם הזה שכתוב פה בשולחן ערוך, אף על פי שיש כאלה שטוענים שיש עוד טעמים לשלושים קולות האלו, כפי שנראה אולי בהמשך, נראה שאולי יש עוד טעמים למנהג הזה. אוקיי, יש כוח לכולם.